אנחנו נמצאים בתקופה של חגים, והיום קריית מלאכי והמועצות הסמוכות, התושבים מקבלים מתנת חג אמיתית, גדולה. התחנה הזאת תעביר ממחר רכבות שיחברו את המקום הזה לשאר חלקי הארץ. היא תביא תנופת פיתוח ושגשוג ליישובי הסביבה. ובדרך לכאן חשבתי על הדרך הארוכה שעברנו מאז שחלוצי האזור תקעו כאן את היתד הראשונה לפני 130 שנה. מי שרכש את אדמות קסטינה זה היה ברון רוטשילד, והמתיישבים ניסו להיאחז פה ממש בציפורניים במה שהיה שממה. ניסו פעם ולא הצליח, ניסו עוד פעם ולא הצליח, ניסו פעם שלישית או רביעית, ובסוף השורש שניטה פעם ועוד פעם צמח ופרח. ושוב, לפני 70 שנה נולדו אתגרים חדשים, ובראשם מלחמת העצמאות. אני מניח שכולכם יודעים שפה ניטשו קרבות הבלימה של כל הצבא המצרי, שבעצם נאחז, או יותר נכון רצה להפקיע דרך המקום הזה, ואם היה מפקיע, ספק אם תוצאות המלחמה היו כפי שהן היו, ועצמאותנו הייתה מוטלת בספק, אבל קרבות הגבורה של לוחמינו בלמו את פלישת האויב מדרום, ואחר כך הוקמו מעברות בשביל המוני העולים החדשים. והמעברות זה היה דבר לא פשוט, לא פשוט. אוהלים ופחונים שלהטו בקיץ ודלפו מים בחורף, והמחסור היה רב והורגש בכל, וזה גם פער פצעים שחלקם אפילו לא התרפאו עד היום. אבל אני חייב להגיד שהצלחתי להתגבר על כל המכשולים. אני עדיין זוכר את קריית מלאכי ובאר טוביה ואת הקיבוצים והמושבים של פעם. בעיקר אני זוכר אבק, הרבה מאוד אבק, כן? אזור רחוק, גליל אוכלוסין, צחיח ומאובק. הייתי הולך פה הרבה מאוד בשדות, הרבה מאוד, בהרבה מאוד ניווטים. היום האזור הזה השתנה לחלוטין. הוא נחשב כחלק ממרכז הארץ, עם עשרות אלפי תושבים, עם בנייה בלתי פוסקת, עם תעשייה, עם חינוך, עם קליטת עלייה, וזה קורה בזכותכם, התושבים. אני רוצה לשבח אתכם, להצדיע בפניכם. וזה גם קורה בזכות שני דברים שאני וממשלתי עושים בהתמדה. הדבר הראשון הוא להנהיג סוף סוף כלכלה חופשית. בלי כלכלה חופשית אין פיתוח, אין כסף, אין תשתיות. בסוף זה המקור העיקרי, היזמות והעשייה של תושבי ישראל נותנים לנו את הכוח לחזור ולהשקיע במדינת ישראל. בשני העשורים האחרונים אנחנו פותחים את הכלכלה, אנחנו מקצצים בבירוקרטיה, אנחנו מצמיחים את המשק, אנחנו מייצרים תחרות, אנחנו מטפחים חדשנות, אנחנו מעודדים השקעות הון. והמארג הזה בסופו של דבר משפיע על כל אזרח בישראל. אני תמיד אומר, כל אזרח במדינה, לא משנה היכן הוא גר, מהי דתו, מה אמונתו, אם מדובר בגבר או אישה, בילד או ילדה, כל אזרח ואזרחית בישראל צריכים להיות חלק מסיפור ההצלחה הישראלי, ואנחנו איננו מרפים מהגשמת החזון. ובכן, זה דבר ראשון, שתהיה כאן כלכלה חופשית ודינמית, שתיתן לנו את המשאבים להשקיע בתשתיות ובדברים אחרים. אבל הדבר השני שאנחנו מחוללים במקביל הוא באמת השקעה חסרת תקדים בתשתיות, דבר שלא הכרנו אותו בכל אותם 130 שנה מאז הברון רוטשילד. לא הייתה השקעה כזאת. וזוהי מהפכת תחבורה ענקית שמחברת את ישראל לאורכה ולרוחבה, ואנחנו מבצעים אותה בשותפות, ישראל ואני, כחלק מחזון ברור. כי באותם ימים שהייתי מנווט פה, בעיקר בלילות, אבל הייתי חושב על האבסורד הזה שבמדינה הקטנטנה הזאת היא בעצם נעצרת במסדרון הקצר הזה של
מקסימום גדרה, כן? חדרה, גדרה ואיזה פריצה קטנה לירושלים, זה נראה לי תמיד אבסורד שצריך לתקן אותו. יש לנו מדינה קטנה, התנועה בתוכה חייבת לזרום מקצה לקצה, מאילת עד קריית שמונה, בואכה קריית מלאכי, בלי לפגוש אף רמזור בדרך. זה נשמע אולי כיעד, בעיניי זה יעד מוזר, משום שאתה יכול לעשות את זה בין בוסטון לסן פרנסיסקו, ואתה יכול לעשות את זה בחלקים גדולים של אירופה, אבל אנחנו צריכים להיאבק כדי להגשים את החזון הזה, גם בכבישים וגם ברכבות, בנתיבים מהירים, במנהרות, בקשרים, במחלפים, אנחנו מבצעים אותו הלכה למעשה. אנחנו משקיעים כאן, כבר יש ויכוח כמה אנחנו משקיעים. תקצבנו 27 מיליארד שקלים, אבל ישראל, אתה אומר לי שעברנו את זה מזמן. הגענו רק 200. ואתם יודעים למה? כי זה מצליח. וכל אחד רואה שזה מצליח. והמדינה משנה את פניה, והכל מתחבר, והכל זורם. עוד לא. יש עוד עבודה. יש עוד עבודה, במיוחד בתוך הערים, אבל אנחנו מגיעים למצב בקרוב שהתנועה הבין-עירונית בארץ תהיה בדיוק בהתאם לחזון הזה שהצבנו, לחבר מקריית שמונה עד אילת בלי רמזור אחד ועם רשת רכבתית שמכסה את רוב המרחק הזה בצורה מודרנית, חדשה, נקייה, ממוזגת, עדיין לא מוגנת מזבובים, אבל פחות או יותר חוץ מזה היא כליל המודרניות. ואנחנו מוסיפים תשתית ועוד תשתית, מקטע ועוד מקטע. וכל זה פותח אפשרויות אדירות למגורים, לגידול משפחות, לאיכות חיים, למדינה שטוב לחיות בה, כפי שמעידים הרוב המכריע של אזרחי ישראל. וכך אנחנו גם עושים דבר נוסף שהוא בוער בעצמותיי, ממש בוער בעצמותיי. אנחנו מבטלים את הפריפריה. אנחנו מבטלים את המושג הזה. אנחנו מקצרים מרחקים, אנחנו מצמצמים פערים, אנחנו מוחקים את ישראל השנייה, ואנחנו יוצרים ישראל אחת. ישראל של שוויון הזדמנויות, של הצלחה, של גאווה מקומית, של גאווה של כל יישוב ויישוב, של כל אזרח ואזרח. ואני מאוד נרגש שאני אומר לכם את זה. כי המהפכה קורית לנגד עינינו, לנגד עיניכם, בכל חלקי הארץ, וגם פה בשפלה הדרומית. קריית מלאכי הופכת מעיר פיתוח לעיר מפותחת. זה היעד שלנו. ואנחנו לא נרפה מזה, זו הלכה למעשה בדרך להתגשמות. אני בכלל רוצה לבטל את הרעיון הזה של עיירות פיתוח ולהפוך אותן לערים מפותחות. וזה תלוי הרבה מאוד בשילוב של שני הדברים הללו. של תשתית תחבורתית מהירה ומודרנית, וכמובן של כלכלה חופשית ודינמית. ואנחנו נמשיך לבסס את מעמדה של קריית מלאכי כעוגן מרכזי ליישובי המועצות שפורחות לצידה, פורחים לצידה. ואני מבקש להודות לכולכם על שיתוף הפעולה, לכל מי שתרם לסיומו המוצלח של הפרויקט הזה. אני רואה פה ידידים שנים רבות, אנשים שהלכו איתי תרתי משמע בשדות וגם בנתיבים הראשונים שלי בחיים הציבוריים. שלום לך שם, שלום. ואני מאחל לכולכם שנה טובה וגמר חתימה טובה, ולאזרחי ישראל אני אומר, סעו ברכבת, היא טסה בין ערים ובגבעות, בקרוב בדרך לירושלים היא תטוס בתוך הערים והגבעות, והיא מביאה אותנו למחוזות חדשים של צמיחה ותקווה. שנה טובה לכם. אמן, אשר, כי נשאר במצב עצמנו, על גביית מזוזה. אמן. תן לי טיפה.